השבשבת המצחיקה שאני מעכשיו קורא לה שבשבת כרטיסי הביקור. אם היא תעצור אתם תראו פה כרטיסי ביקור של קן וייבר לדוגמה מהסולר אינסטיטוט האמריקאי, תח רציני ועוד כל מיני דברים מעניינים כמו קארטו גו וסגי אגמון, עורך דין סביבתי, ואנחנו נמצאים ואני נקרא ווינסטינג תמיד בצד השני. סתם אפשר להסתכל פה ככה מסביב בינתיים להשקיף על הסדנה שאנחנו נבנה היום פה איזה להב עץ לתפארת. אז היא מכונה גם כן רוח הדברים, הסדנה של נועם דותן שהולך להעביר סדנה ביוני. איזה יופי, התורגיה מסתובבת מאוד מהר, אבל אני יכול לראות פה על המסך של האייפון הטיפשי שאתם רואים אותה הרבה יותר לאט בגלל הפריים רייט שהדבר הזה תופס, מה לעשות? לא בדיוק מצלמה מאוד רצינית. אלה להבי PVC, אנחנו נבנה היום להבים מעץ, אני מאוד לא אוהב PVC, אני אסביר בטח בבלוג, אני אכתוב אחר כך למה. הנה הם עוצרים, צריכים לראות אותם אולי. טוב, נסתכל עליהם אחרי זה למטה, על מגדל מאוד נמוך, זה רק מגדל בדיקה. יש פה גם כן איזה מד רוח שנועם משתמש בשביל... הוא לא בדיוק ממוקם היטב, אבל הוא משתמש לעשות ככה קורלציה, להבין כמה זה מתפקד טוב הלהבים האלה לעומת כל מהירות רוח. אנחנו עדיין צריכים להבין קצת יותר את הפיזיקה שלהם, כי זה חתך מעגלי ומסתבר שאין הרבה נתונים על מקדם מילוי ומקדם גרש חתך מעגלי, לפחות אני לא מצאתי, אבל חייב להיות שיש איפשהו, כי זה סוג הדברים שקלאסיים. טוב, יש פה נופי יפה שאפשר לראות בזמן שאני מדבר ככה. זהו, קדימה לעבודה.